אדוני חבר הכנסת איתן כבל, פרסמת אתמול סטטוס בפייסבוק שמוחה נגד מינוי שרים בלי תיק. חבר הכנסת כבל, אתה היית שר בלי תיק ב-2007. אדוני מר הרצוג, חבר הכנסת, אתה מדבר על ניפוח הממשלה כשיש 20 שרים. אדוני, אתה היית אחד מ-39 שרים וסגני שרים בשנת 2009. גברתי חברת הכנסת ציפי לבני, את מדברת על שוחד פוליטי. את היית חלק מהקומבינה שבה בערב אחד במרץ 2005 מינה שרון 8 סגני שרים, 8, כדי להכשיר את גירוש יהודי גוש קטיף. על זה צריך להתבייש. חבר הכנסת יאיר לפיד, אתה מדבר על ניפוח. בממשלה שישבת לפני דקה, כן, היו יותר שרים מהממשלה הזאת.